נתחיל בקצרה במשהו אופטימי שעבדתי עליו לפני שנה וחצי בערך, והוא היה אחד הפרויקטים הכי כושלים שלי. אני מסוג האנשים האלה שלוקח את העבודה שלהם נורא ברצינות, לא תמיד מצליח לעשות את זה כמו שצריך. שומעים אותי מאחורה? כן. דרך אגב, תודה שבאתם. תודה שבאתם בשמונה וחצי בבוקר, אני בועז. אוקיי, אז אני מסוג האנשים גם ש... לוקח נורא ברצינות גם את הסביבה שבה אני חי, בגלל זה אני מרגיש דרכי הרבה דברים, והרבה פעמים אני קם בבוקר ובא לי להרוג את כולם. אני מניח שזו סיטואציה ש... אני לא מאמין למי שלא אומר שזה לא עובר לו בראש מדי פעם. עכשיו, כחלק מהקונספט של וונדר, בעצם שזה התים של ההרצאה, אז... לא רציתי לאנוס בכוח את התפים על ההרצאה שלי, אבל חשבתי מה יכול להיות וונדר בעצם במה שאני עושה. והגעתי למסקנה שכל המסע הזה של אמנות ועיצוב, ואיפה הייתי ואיפה למדתי, זה בשבילי מסע שהוא מאוד מפרך, ואני סובל לא מעט, בואו נגיד 80% מהזמן. אבל כמו כל מסע או דרך שהיא קשה ועליות ומורדות, אז יש את הרגעים האלה שהם בעצם וונדר ופלא ומגיעים לאיזשהו פיק ודרכם ממשיכים לעבוד ודרכם ממשיכים לעוד יצירה ולעוד דרך קשה ולעשות עוד פרויקטים ועוד דברים. אז וונדר, כמו שאמרתי, מבחינתי זה כאילו רגעים מעוררי השראה על טיימליין של מס וסטראגל, זה מה שזה מבחינתי. והדוגמנית שאתם רואים מאחורה זה רי סגב, שעזרה לי גם לעשות את הפרויקט הכושל הזה שעשיתי לפני שנה וחצי. אז מה אני בעצם עושה? אז כמו שאמרתי, קוראים לי בועז, אני היום מה שאני בעצם עושה זה לקעקע. אני מצייר קירות, קירות, לא מצייר קירות. אני מאייר, מעצב, מצייר, ואני בגדול אוהב נורא אמנות. ואני גם עוצר מדי פעם תערוכות, ואני גם מפיק מדי פעם תערוכות. ובגדול אני סוג של בלגן שלם אחד גדול בתוך עצמי, ואני מנסה לפתח את זה ולהוציא את זה איזשהו, בסופו של דבר משהו שהוא מוצר נגיש, כמו נגיד את זה ככה. עכשיו, נתחיל בעצם, תגידו לי כמה זמן יש לי, כי אני יכול לקבל את השכל. לא אספר לכם יותר מדי מה היה לפני, אבל בגדול כל השינוי שחל אצלי הוא פחות או יותר בין 2010-2014. 2010 סיימתי לימודי תקשורת חזותית בחולון, עברתי לתל אביב, התחלתי לעבוד במשרד פרסום, היה לי פרויקט גמר מצטיין בלימודים, ומיד לקחו אותי לעבודה וחייתי את כל הבועה הזאת של עולם העיצוב ומגניב, ואתה הולך לעשות דברים מגניבים, ואתה הולך לעשות פרסומות ומלא דברים שאתה חולם עליהם בלימודים, ואז אתה מגיע לתעשייה ואתה מבין שזה הכל בולשיט. אז אני חושב שכמו כל מעצב, במיוחד שזה בתור יוצר, ואני מדבר נטו מהניסיון שלי או מהחוויות שלי, אני אתן אדם שהוא נורא יוצר ונורא חשוב לו לעבוד את עצמו. אבל גם בתוך כל העולם הזה של עיצוב, לא הצלחתי להביא את עצמי אף פעם. לא משנה איזה משרד עבדתי, והתחלתי
שדה דיגיטל, ושם הייתי ארט דירקטור, ואחר כך עברתי לפוסט פרודקשן, ואז הייתי גם ארט דירקטור בסטארט-אפ. ובין 2010 ל-2014 התחלתי לקבל את ההבנה שאני מאוד מאוכזב מעולם הייצור, שלא בא לי להיות כמו מה שמלמדים אותם להיות, שזה בעצם פס ייצור שמעצבן, ולא בא לי להיות משהו שזה בעצם החרדה הכי גדולה שלי היום, זה להיות מוצר מדף, כאילו, דומה לכל, לעוד מוצרים שהם בעצם כאילו קצת שונים, אבל בסופו של דבר כאילו אין בהם שום ייחוד, אז ניסיתי כל הזמן סוג של לחפש את הייחוד שלי. אז באותו זמן גרתי בחומר מסגר, וכחלק במקביל לעבודה שלי בעולם הפרסום, אז הבנתי שאני מאוד שם לפרסום. וזה היה בילבורד גדול מתחת לבית שלי בחומר מסגר. ובדירה הקטנה שהתחלתי לצייר ולחפש בעצם מה אני מעבר למעצב שאמור למכור דברים אחרים ולעצב לבוסים ולבקוחות, אז פשוט האינסטינקט הראשוני שלי היה פשוט לצאת החוצה ולראות לכל הכיוונים, לא היה לי סגנון, לא היה לי שום דבר. זאת אומרת, היה לי בסיס, ידעתי לצייר, ידעתי לעצב, ידעתי לעשות הרבה דברים, אבל פשוט יריתי לכל הכיוונים, אם זה התחיל בפוסטרים ברחובות, זה מ-2012, אני לא טועה. התחלתי לעשות סטיקרים סתם, התחלתי לשרבד בסקייטבוק שלי, התחלתי להכין מה שנקרא פייסטאפים ולהגדיל אותו כמה רחובות, והכל עשיתי בעצם לבד, התחלתי לקשקש, דברים חוערים, דברים מוראיים. הייתה לי תערוכה ב-2013, שקראתי ל-Wake-up, שהיא הייתה תחת השפעה מאוד גדולה של המחאה החברתית של 2011, ולאט לאט עם הזמן התחלתי להשיג יותר עובדים ואנשים שמתעניינים בדברים שאני עושה, ובתערוכה הראשונה שהייתה לי עשיתי אותה עצמאית, וזה גם מה שמאפיין את העשייה שלי עד היום, שאני משתדל לעשות הכל בצורה עצמאית. אז זו התערוכה הראשונה שלי ב-2013, הזכרתי מקלט והראיתי לשם אנשים ואת העבודות שלי. זה שהיה לי אישו זכורה גדול עם מדינת ישראל, וזה שאחרי מחאה חברתית התחלתי לצייר גם בנדנות, ואז התפתח וציירתי בנדנות ברחובות, אפילו תליתי כמה בנדנות ספינו הגדול בכל מיני פרק בתל אביב, ועל זה שמעריב אף אחד לא שם לב בזה, פשוט חיפשתי כל מיני דרכים, לא כל כך עניין אותי אם יראו את זה או לא יראו את זה, פשוט לצאת החוצה ולעשות דברים. וזה גם נראה בעיקר מהעובדה שפשוט כאילו היה נמאס לי לשבת כל היום במשרד, במשרדי ייצוג שעברתי, ולעשות את מה שאני עושה. אז בעניינים נחושים, ב-2014 אני מודה, הייתה לי גם תורכן ג'ולי פיליפנקו, ציירת מאוד מוכשרת, בגדר עם שונו, שהיא כבר לא קיימת. גם בא הרבה אנשים, היה אחלה. רחוב סלמה, דיוס חבר מאוד טוב, שגם היה חשוב לי לנסות להתנסות בכמה דברים לא חוקיים, והצלחתי להפסיד אותם בהצלחה ופרשתי נורא מהר. כל מיני דברים שראיתי מאמני גרפיטי וסטריט ארט מאוד גדולים, שניסיתי גם לחכות ולעשות כמה מהציורים ברולרים, ולא התמקדתי בזה יותר מדי. תמיד איכשהו חזרתי גם לסקייטבוק שלי, שמשם עלו לי כל הרעיונות והמשכתי לצייר. זה סקיצה נראה של אמא שלי, שאחר כך הגשתי לקיר בקהילת המלאכה שם, 2014 אני מדבר. זה באזור רחוב המסגר, שכונת מונטיפיורי, שגרתי 4 שנים, ובעצם רוב העבודות שלי מהרחוב מרוכזות שם פלוס מינוס, והיה אנגר מטוש ברחוב בן אביגדור, שבו ציירתי את רוב הדברים שלי. נתתי גיחה ללונדון, ציירתי קיר מאוד מכוער. חזרתי לארץ, שוב מספייג'בוק שלי, יצאתי לרחוב שמצינו, שיתופי פעולה עם ניצן מינס, שהיא חברה מאוד טובה עד היום. התחלתי לפתח דמות שהיא סוג של דמות עדיין עם מסכה של ארנב, לא ידעתי מה יצא מזה. חזרתי לעוד מקומות נטושים וציירתי. וזה פחות או יותר איפה שגרתי, גרתי פה היה הבית שלי.
והיום האזור הזה מפורק במגדלים כבר. ובהקשר לוונדר ולתים של כל ההרצאה הזאת, אז כתבתי מציאות, אבל זה בעצם כאילו הפלא לצורך העניין שגיליתי תוך כדי המסע הזה, שחקרתי בין 2010 ל-2014, אז הפלא הראשון שאני הגעתי אליו זה בעצם היה ציורי קירות. וזה הפלטפורמה בעצם הראשונה שנתנה לי להביא את עצמי כמו שאני שואף לצורך העניין. אז זה לדרום תל אביב, הסטודיו שלי. זה פרויקט בקריית שמונה ב-2013, בבסיס שער רגל, אם מישהו מכיר. דימונה, יפו, מקום מדח ליד ליסבון. החניון של בר אסור אמר בתל אביב. ים המלח, מאוד ים המלח. ירושלים. זה נראה ספציפית בתרגיל של פיקוד העורף. הם פשוט עשו תרגיל של מלאדת כמה, אז הם עשו יותר מבנה. ים המלח. מועדון הפולי אגמה זה הציור הראשון שהיה שם, לא קיים בו. שכונת מונטיפיורי. ועכשיו אני אתמקד על ספציפית ארבע ציורי קירות שמבחינתי כאילו עברו את הקפיצת מדרגה מבחינת היכולות שלי. וכמו כל אמן שרוצה להתפתח, היה לי את השאיפה, כמו כל האמנים הגדולים שרציתי, זה לעשות חזיתו של בנימין. אז אף אחד לא שילם לי על זה, אני שילמתי על הכל, כרטיס טיסה, לינה, כמעט על כל הצבעים, בשביל ההזדמנות לצייר על קיר מאוד גדול, וההזדמנות הראשונה שקיבלתי זה היה בעצם בליסבון, בפרויקט שקוראים לו לורש ארט ופובליקה, שזה לורש זה היה ליד ליסבון, ובעצם נתנו לי יד חופשית לעשות מה שבא לי. אז פשוט במשך 5 ימים סיוט תחת השמש, חשבתי שאני לא הולך לסיים את זה, אבל ב5 ימים הצלחתי להרים חזית של בניין. שהסיפור הנורא חמוד, נורא חמוד מסביב לזה, שזה בעצם כל היופי של אומנות רחוב וציורי רחוב בכללי, זה שאתה באופן רנדומלי או לא רנדומלי מתחבר לסביבה ואתה קוראים לך דברים בלתי צפויים בניגוד לזה שאתה עובד בתוך קיוביקל או בסטודיו שלך או תמיד בסביבה נורא סטרילית ובחוץ דברים לא צפויים קורים. אז מה שקרה פה זה שבעצם אני בעצם ציירתי סוג של אישה שהיא סוג של קמעה לעבר, בגלל זה היא מושיטה ידיים אחורה ומסתכלת קדימה, וחיפשתי לשים מילה שנורא מזוהה עם המקומיים, שאמרו לי שזאת מילה שקוראים לה חוגים אותה סאודאז'ה, שאין לה כל כך, אין לה כל כך פירוש בעברית, אבל זה סוג של, כן, בדיוק. זה סוג של לונגינג באנגלית, אבל סאודאז'ה זו מילה מאוד, מאוד משמעותית בפורטוגזית. ובמהלך הציור עצמו, כשהתחלתי לסיים את הפנים של האישה, ניגשו אליהם מקומיים, אמרו לי, אמליה, אמליה, אמליה. אמרו לי, אין לי מושג בזאת אמליה. ואמרו לי, זאת אמליה רודריגז. והם אמרו לי בטלפון שאני מזאת אמליה רודריגז, שזה הסתבר שזאת אחת מזמרות הפאדו, לא היה לי מושג מה זה פאדו, אחת מזמרות הפאדו המפורסמות בפורטוגז, בשבילה מי אלילה, אמליה רודריגז. וסאודאז'ה זה מילה מאוד משמעותית וגם בתחום הפאדו, בז'אנר. אז ככה יצא שציירתי ציור בלי להתכוון שהוא, עד היום אני מקבל תמונות משם ממקומיים שנורא מתרגשים כשאנחנו רואים את זה, ולא היה לי כוונה בכלל לעשות דבר כזה. זו שכונה של פליטים מכל מיני מקומות באפריקה. ציור שמי שאני אתעכב עליו זה ציור בפולין, שביחד עם דדה וניצה מינץ, שהם חברים מאוד טובים לאמני רחוב מאוד טובים, הוזמנו לגטו לודג' בפולין, בגלל שאנחנו יהודים. לצייר בגטו ספציפי. זאת אומרת, זה פרויקט שהוא קורה בכל לודג', אבל ספציפית בגלל שאנחנו יהודים, רוצים שניכנס לגטו ונצייר שם. אז אמרתי לעצמי, מה אני אעשה בגטו? מה אני אמור לצייר בגטו? כי שיהיה מספיק חזק בסופו של דבר. אמרתי, מה יש לי להגיד? מה אני יכול לעשות בסופו של דבר? זה נגמר בזה שעשיתי פורטרט של סבתא שלי, שאני אצא לה שואה. והחלטתי לא להתחכם יותר מדי, אלא להיות ממש סטרייט פורוורד ולעשות משהו שהוא יהיה סנטימנטלי בשבילי, וגם יעביר איזשהו מסר של סגירת מעגל של מקום
עברו בו מלא יהודים, לא יודעים לאן, חלק מתו, חלק סופדר. ובעצם נשים איזשהו סוג של מונומנט של ניצחון שם, של פורטרט של סבתא שלי. אז אני לא אתקיר יותר מדי, אבל זה הקיר שציירתי ב-2018, כמעט לפני שנה, בביון, וזה ליד חבל הבסקים בצרפת. זה קיר של בית ספר, שזה פעם השנה בעצם שניסיתי לעשות אינטרפטציה של שיר על קיר נורא גדול, שזה שיר, בעצם לקחתי השראה משיר של בלט, שקוראים לו מנדל פלאט, אם אתם מכירים? כן. שקוראים לו יפה. זה שלוש פעמים מרכזיים שהתמקדתי בהם, וציירתי אותם הסקייטשבוק, ו-as is כמו הסקייטשבוק, ניסיתי להביא אותם כמו שהם לקיר. אז זה בית ספר שלם, שהיום הוא בעצם, שמחתי נורא לראות שהם הפכו את כל הכביש הזה למדרחוב. אז זה תמונות שקיבלתי מלפני שבוע. זה לא הציור שאני הכי מבסוט ממנו, ואני יחדתי לעשות משהו הרבה יותר טוב, אבל בעצם זה שהעבודה שלי נמצאת שם בחור בחבל הבסקים, בהשפרון הבניון, ואני המדרחוב. עם מלא אנשים, אז כאילו זה דברים שאין להם תחליף בעולם אמנות הרחוב. ופרויקט אחרון שאני אתעכב בו בנושא של קירות, זה פרויקט שהוזמנתי לפני שנה לצייר למרכז הילדים, היום קוראים לו אקספו, שזה היה פרויקט זוועתי מבחינת לקוח, שזו פעם ראשונה בעצם, שאחר כך גם התחלתי לעשות להתגעגע לכל הדברים האחרים שאני עושה, בעצם באו אלינו כל כך הרבה קירות לבנים, וזה חלום רטוף של כל צייר קירות. ובאנו עם חלומות כל כך גדולים לעשות שם את העבודות הכי יפות שנראות בתל אביב, וזה הסתיים במשהו סבבה. שזה אחת החזיתות של האנגר 11. והאנגר 11, 11A ו-B. וזה האנגר 12. ורציתי להתרכז על זה בעצם בשביל להראות לכם סוג של תהליך עבודה בעצם על פרויקטים של ציורי קירות. זה בעצם מאחורי הקלעים של כל הפרויקט שעבדנו עליו שלושה חודשים של סקיצות מול לקוח מאוד מאוד קשה שהוא אקספו. בסופו של דבר 10 ימי עבודה בשטח עם 6 אסיסטנטים עם 2 אמנים שזה אני ופש. עובד בעצם פרויקט גדול שקשור בציורי קירות. זה כבר פריימים מהיריד עצמו, יריד צוות הרי שהתקיים שם פעם ראשונה לפני שנה. זה בפתיחה, יום שבת. ושוב, אם אני חוזר לעניין של כמו שדיברתי על עיצוב, בעניין שנורא מאסתי בעיצוב,
אותו דבר בעצם זה מה שמלווה אותי כל העשייה שלי, אני נקלע לסיטואציות שאני ממיס את עצמי בצורה בלתי רגילה בפרויקטים שאני עושה, שצריך לראות לגמרי אחד מהם, בסופו של דבר להסתכם בלקוח של, של מרכז הילדים, שאחרי זה לא רציתי לצייר יותר קירות בשנה הקרובה למרות הסיפור גדול, אבל רציתי פשוט לא להמשיך לעשות את זה ולחפש דברים אחרים, וזה גם מה שעובר לפרויקט קריטי, ושהתחיל כמה שנים לפני, שגם תוך כדי כל התקופה שעבדתי בבית וחיפשתי מה לעשות עם עצמי, הצגתי בגלריות והצגתי בכמה מוזיאונים קטנים, ואף פעם לא התחברתי לעולם האמנות הממוסד, שזה עוצרים ומפיקים בגלריות, אז פגשתי ממש במקרה בחור שקוראים לו בן, שיש לו חברה שקוראים לה סילבה בורץ, ואמרנו בוא נתחיל לעשות דברים אמינים ביחד. ופתחנו קולקטיב שקוראים לו פריטינס, והתערוכה הראשונה שלנו הייתה תערוכה שקוראים לה נאונס, שהתחלנו חבר'ה של חמישה אמנים, שזה אני, אלנה, יוניל, שיושב פה, סינרג'י ודיוז. פשוט התחלנו לעשות ניסיונות בכל מיני תערוכות. תערוכה הראשונה שעשינו שקוראה לה נאונס, בעצם לקחנו פוסטרים של הופעות שכולנו מתקיימים בחוץ, והפכנו אותם למהדורות מוגבלות של פוסטרים. תערוכה ממש קטנה שהייתה להם סבבה, מנוצלחת, ולא ציפינו לשום דבר. וככה התחלנו בעצם בלי ציפיות להתחיל להריץ תערוכות. והתערוכה השנייה שבעצם החלטנו לקחת דברים באופן יותר רציני, זה היה תערוכת סטיקר, שאני במהלך כל התקופה של 2010-2010 התחלתי גם להדביק סטיקרים בכל מיני מקומות, פורמט ממש קטן שלא יחסתי לו יותר מדי חשיבות. אז בעצם קראתי ל-25 אמנים בתוך 4 שעות כמעט כל התערוכת הסולד-אאוט, עם קרוב ל-1,000 איש, תערוכה מזעזעת מבחינת איך שהיא הייתה נראית, אבל אנשים באו ב-4 שעות לקנות מלא סטיקרים, והם ממש מופתעים, והמשכנו עם הקונספט הזה של פריטי מסאלה, והחלטנו שאנחנו מזכירים סטודיו ביחד, ואומר 10 דקות. מצאנו חלל בדרום תל אביב, הפכנו אותו לגלריה, סוג של גלריה, עשינו תערוכת פתיחה, באו מלא אנשים, המשכנו עם תערוכת פוסטרייז, שזה רעיון של יוניל שוב, שזה בעצם תערוכה של pay what you want, וכל המטרה של פריטימוס גם הייתה להיות נורא נגישים, בניגוד לעולם האמנות, זאת אומרת גם להנגיש דברים לאנשים ולמכור להם דברים יחסית בזול ובאיכות. תערוכת פוסטרייז, ואחר כך גם המשכנו לראות כל מיני איבנטים קטנים שערכנו להקף אותם לאוסו, ובהשראתם עשינו מלא פוסטרים, ותערוכת סטיקר 2, שהיא גם הייתה מפוצצת. וזה המשיך לעוד אירועים, וכן הקופייה, ועוד תערוכה עם שיתוף בגלריה עם המבורג, ולאט לאט זה התפתח, ועשינו את חילופי האמנים בצרפת, ויריב פאבריק 2, פאבריק 1 שאני לא הייתי חלק ממנו, אבל הוא נכנס תחת הכותרת של קריטימס, שזה יריד אופנה, שהתחילו אותו יוניל ובן, ואז שוב עשינו את סטיקר 3, במתחם סורמה בתל אביב, בחניון, ותוך כדי עוד מלא סטודיואים פתוחים ומכירות נגישות, וגולת הכותרת של קריטימס בעצם זה, עד היום, זה כחלק מהעבודה המשותפת כקולקטיב, זה היה תערוכה שעשינו בבית העיר, שהוזמנו על ידי בית העיר בעצם להציג שם, תערוכה שתימשך 4 חודשים.
אז נכנסנו למבחן בית העיר והצגנו את ההופעה מאוד מאוד גדולה, שהיא הוציאה למשך 4 חודשים, והמשכנו בעצם את הקו של להיות נורא נגישים לאנשים, ולא היה לנו קונספט לתערוכה הזאת, נכנסנו ועשינו מה שבא לנו במשך 10 ימים, פשוט לא ידענו מה אנחנו עושים, פשוט את המקום. דיוז, יוניל, אלה וגב ומני ואני, סיימר ג'י, ואחר כך עשינו עוד אירועי אמצע תוך כדי התערוכה הזאת וחילקנו לאנשים אקזימים בחינם. ואחר כך הייתה עוד תערוכת אמצע שחילקנו את פסים בחינם. אז זה עוד צעד אחד בכל העשייה שלי שכל הזמן מחפש להתפתח לדברים חדשים ולצאת מהמסגרת של עצמי, ובעצם התחום האחרון שהיום בעצם אני מתעסק בו נטו זה קעקועים. ועשיתי את הדבר הנורא מגניב והיפסטרי וקעקעתי את עצמי לפני 3 שנים בערך, כי לא הייתי מוכן לקחת אחריות על אף אחד מלבד על עצמי בקעקוע הראשון. אני אחסוך מכם את כל הטעויות שעשיתי בדרך על אנשים ואגיע לקעקועים היפים יותר, אבל כל התהליך הזה בעצם התחיל גם סוג של ידעתי שאני רוצה לקעקע, אבל באופן נורא דומה לי הכרתי אנשים ש... אחת מהן קטיה, שמקעקעת נורא מוכשרת פה, שושבת, והיא אחת המקעקעות שעזרה לי בעצם להבין מה אני עושה, שבעצם היום זה ככה זה נראה. ויש לי סטודיו בדרום תל אביב, שהיום אני מרכז בו את רוב הקעקועים שלי, שזה נחל מקעקועים שהם פריסטייל אנשים, עד הפרויקטים שהם קוסט-קיומי, או כל מיני ייצורים שאנשים בוחרים מראש. שעבולים, דברים קטנים, זה אבא שלי שכמו כל אבא נורא התנגד לקעקועים במשך תקופה מאוד ארוכה, בסוף גם בא להתקעקע, בגיל 65. ספציפית שתי הבנות האלה זה פרויקט ש... שוב, גם בקעקועים נורא קל להיכנס לאיזשהו סוג של מקום נורא סגור, אני כל הזמן עושה, למרות שאני מקעקע נורא צעיר, אני כל הזמן מחפש להתפתח בו ולקחת את זה לכיוונים חדשים, ושתי אלה לקוחות, בנות, מתנדבות, חיפשתי מתנדבות שיתנו לי בעצם לעשות ביד חופשית מה שאני רוצה. זה אלו שתיים מהן. ופלא אחרון, הסוג של מציאה, שאיתו אני אסיים, זה הסטודיו הקטן שלי, שהוא חלק מאותו, שהוא עבר הרבה שינויים ב5 שנים האחרונות, שלחלל של קריטיבוס, שראיתם מקודם, והיום אני נמצא בחדר הזה, שזה בעצם המקום שאני עושה את רוב הדברים שלי, בעיקר לקעקע. וכל מיני עבודות סטודיו, שזה המפרט האחרון. ואני שוקר אחר הידע גם שאני סוג של סטאקר של סקייטשבוק שלי ואני משקיע בו, זאת אומרת, אני רואה בסקייטשבוק שלי משהו נורא חשוב בתהליך שלי שממנו בעצם אני גם מנסה לשמור על הסגנון שלי כמו שהוא מצייר בסקייטשבוק וממנו גם מפתח דברים כאלה. זה כמה פעמים ופתחתי משהו ניסיוני לפני שבועיים שקוראים לו Sketchbook Child, שזה חשבון אינסטגרם שמנסה בעצם לפתח את הפלטפורמה של Sketchbooks בארץ ולהגיד בעצם יוצרים ישראלים שמקשקשים בסקייטשבוקים שלהם. אז אם אתם רוצים תבואו לחתום. אז אני מראה. זהו, זה בגדול. פריטימס הקולקטיב שלנו עושים את יריד פאבריק 2 ביום שבת הבא, אתם מוזמנים, זה יריד אופנה. We'll put on Facebook. 14 אמנים מעצבים שעשו דברים מגניבים, וזה תרומה לנו.